חברים, אנחנו כאן באוטוטון, והפעם אנחנו נמשיך את החלק שהיה קצר. אף אחד לא ידע, אבל אני העליתי סרטון, כאילו העליתי סרטון, הכוונה של החלק השני, אבל הוא נמחק כי עשיתי אותו יותר מדי זמן. אז אני אחזיר כמה דברים אחורה, ונמשיך בסרטון שלנו, שיש דקות קצר. ואני אכנס, קודם ניקח את המתנה, ואז בוא נראה איך יש מתנה, כאילו נראה שיש מתנה, אבל תמיד קורא לי שזה מתנה, אבל זה לא באמת מתנה. ואני אקח מתנות קודם. אנחנו כבר איזה 57 שניות ככה. נכון, אז אתם צודקים, היינו ברכבת. ולפני שאנחנו רכבת מתנות. מעניין מאוד מתנה הייתה לנו. 1:17 דקות כבר אנחנו ככה. מחכים. בואו נחכה. נראה לי כל זה נגח דקה. כן. אף אחד ממנו אני לוחצת. וזה לא נותן לי מתנה. או אולי. כן. ונראה אם נצטרך משהו מטוב. שלום. כן, בסרטון הקודם זה מה שקרה, ואתם לא ראיתם את זה כי אני חושבת שזה ממש כאילו רבד. ונעבור לבית הבא, ואלה אם כן עכשיו אני אעצור לשנייה את הסרטון, יחזיר את כל הדברים ונמשיך את הרכבת. 3, 2, רגע, היינו בחזרה אז אני צריכה לחזור ממש אחורה. טוב, ביי ביי, אני עוד כמה דקות חוזרת, ביי ביי. חבר'ה, בגלל שכל כך תבחר, כבר 9:30, אז אני אמשיך את הסרטון בערך מחר. ואני צריכה גם ללכת לאכול את הסאסי בק. אני אמשיך את הסרטון מחר. יש עוד הרבה דברים שאנחנו צריכים לעשות. נראה אם אני חייבת לבוא, כי אנחנו צריכים לעשות. אז ביי ביי, נתחיל עוד סרטון.